כן, בואו נראה, נתון לנו שלושה משולשים שהם גם ישרי זווית וגם הם שווי שוקיים. משולש אחד זה המשולש הקטן ABC, כאשר הזווית הזו שווה 90 מעלות, ו-AB ו-BC זה השוקיים השוות. המשולש השני זה DBE, זה. ומשולש ישר זווית, והשוקיים DB ו-BE הם השוקיים השוות. והמשולש השלישי זה FDB, זה. זה, סליחה, FDC, FDC, זה. זו הזווית 90 מעלות, ואלה, FD ו-DC, אלה השוקיים השוות. כן, עכשיו צריך להוכיח ש-AE שווה ל-DF. AE, זה הצלע הזו, שווה ל-DF, לזו. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני בעצם אחפוף משולשים. אני אחפוף את המשולש הזה, DBC, DBC, עם המשולש הזה, EBA, EBA עם DBC. לפני שאני חופף אותו, אני רוצה להראות מה יקרה אם אני אחפוף אותם. ברגע שהמשולשים האלה, כמו שהראיתי, זה וזה, חופפים, מכאן נובע ש-AE שווה ל-DC. AE שווה ל-DC. AE שווה ל-DC, וגם נתון לנו, כן? תסתכלו ש-DC שווה ל- FD. DC שווה ל-FD, כי אמרנו שזה משולש ושוקיים. אז אם FD שווה ל-DC וגם AE שווה ל-DC, אז מכאן נובע ש-AE גם שווה ל-DC, כן? אם שתיהן שוות לזו, אז בהכרח ששתיהן שוות זו לזו. כן. עכשיו, אז בואו נראה למה המשולשים האלה חופפים. איך הם חופפים? AB שווה ל-BC, נכון? זה נתון לנו שהמשולש הזה הוא משולש ושוקיים. אז AB, הצלע במשולש הזה, שווה ל-BC, הצלע במשולש הזה. AB שווה ל-BC. אז יש לנו כבר צלע אחת. בואו נסתכל על הזווית הזו, זווית CBD במשולש הזה. הזווית הזו. לכמה היא שווה? היא שווה 90 ועוד בי 1. 90 ועוד בי 1. במשולש השני, הזווית EBA זו שווה 90 ועוד בי 1. 90 ועוד בי 1. אז יש לנו כבר צלע וזווית. הצלע השלישית היא זו. BE במשולש הזה, BE שווה ל-BD במשולש הזה, ל-BD, זו וזו שוות. למה? נתון לנו שהמשולש הזה ישר זווית ושווה שוקיים, EBD. משולש ישר זווית ושווה שוקיים, אז אלה השוקיים השוות. אז יש לנו פה חפיפת משולשים, צלע, זווית, צלע. מהחפיפה הזו אנחנו למדים ש-AE שווה ל-DC, צלעות שוות במשולשים חופפים, וכמו שהראינו בנתון DC שווה ל-FD, אז AE שווה ל-FD, כמו שהסברתי בהתחלה. טוב, ב-B צריך להוכיח שזה, המרובע הזה, הוא מקבילית, F-A-E-D. אז בואו נראה, הוכחנו ש-FD שווה ל-AE. אם נוכיח ש-FA שווה ל-DE, אז זו הוכחה שזו מקבילית. או שנוכיח ש-AE ו-FD הם גם מקבילים, לא רק שווים, גם מקבילים, אז זה גם תהיה הוכחה שזו מקבילית. בואו נראה איך עשינו את זה. אנחנו נראה את הזוויות האלה.
זו וזו. אנחנו יודעים שזווית D1, קראתי פה שמות בשביל הבהירות, D1 שווה לזווית E1, D1 שווה לזווית E1. ולמה? כי המשולשים האלה הוכחנו שהם חופפים, ולכן אלה זוויות שוות במשולשים חופפים. זו וזו זוויות שוות במשולשים חופפים. כמו כן, מה אנחנו יודעים על זווית D2? מה אנחנו יודעים על זווית D2? אנחנו יודעים ששווה 45 מעלות. ולמה? תסתכלו, המשולש הזה DBE הוא משולש ישר זווית ושווה שוקיים. שווה שוקיים, הנה. כלומר, הזווית הזו, הזוויות הבסיס זו וזו, שוות לכמה? ל-45 מעלות. זו 45 וזו, כל הזווית E, 45, כי הן שוות ל-90 לחלק ל-2. הן זוויות בסיס שוות. אז אלה 45, זווית D2 שווה 45, כן? זווית D1 ו-E1, נקרא להם אלפא, הן שוות ביניהם, ויש לנו פה זווית 90 מעלות. אוקיי, בואו נסכם. זווית E1 שווה לזווית D1. זוויות שוות במשולשים חופפים, ולכל אחת נקרא אלפא. זווית E2 שווה 45, כל זה, פחות אלפא. זו E2 שווה 45 פחות אלפא, כן? זווית D2 אמרנו 45 מעלות, זווית D1 שווה אלפא, והזווית הזו שווה 90 מעלות. עכשיו בואו נסתכל. זווית הישר AE ו-FD. אנחנו נסכם את הזוויות האלה, זווית D וזווית E2. אם הם יחד יגיעו ל-180, אלה זוויות מתאימות, משלימות ל-180. ואם בין שני ישרים זוויות מתאימות, משלימות ל-180, אז הישרים מקבילים. אז בואו נסכם את הזוויות האלה. זווית E2 זה 45 מינוס אלפא. איפה זה? כן. זווית E2 זה 45 מינוס אלפא. זווית D2 זה 45. ועוד 90 מעלות ועוד אלפא. אלפא זה הזווית הזו, D1. הנה 90 ועוד אלפא ועוד 45. ועוד ה-E2 זה 45 מינוס אלפא. אלה הזוויות המתאימות. כן, בין שני הישרים. נסכם את זה ונראה שהן שוות ל-180 מעלות. אז יש לנו זוויות מתאימות, שוות ל-180 מעלות, אז הישר AE מקביל לישר FD. אז למה זה מקבילית, המרובה הזה? כי שני ישרים, זוג צלעות נגדיות, שהן גם שוות וגם מקבילות, אז המרובה הוא מקבילית. זה הכל, זה ההוכחה של המשפט הזה. אתם מוזמנים להשאיר שאלות בתגובות למטה, שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלות.